היי כולם, קוראים לי אור, והיום החלטתי לצייר לכם ציור לכבוד 1500 עוקבים שיש לי בטיקטוק ובאינסטגרם. אני מציירת באייפד בתוכנה שנקראת פרוקריאט. אז בחרתי תמונה מפינטרסט והוספתי אותה לקנבס והתחלתי לסרטט. בשביל סרטוט אני משתמשת במברשת שנקראת 6B פנסל. את המברשת הזו אפשר למצוא בקבוצה שנקראת סקצ'ינג. אז הפכתי את הקנבס וככה הצלחתי לראות איזה דברים לא הסתדרו לי, כמו העין שהייתי צריכה קצת להפוך אותה, כמו האף והפה שהייתי צריכה להזיז אותם, והשתמשתי באופציה שנקראת ליקוויפיי, שבעצם היא מזיזה את הפיקסלים במקום שאני אצטרך לצייר את האף או את הפה מחדש. אז סיימתי לסרטט והצבתי צבע בסיס והפכתי את הקנבס שוב וראיתי שהראש שלה קצת נוטה למטה. אז החלטתי הפעם לסדר את הזווית של הראש שלה עם הלאסו טול, כי רציתי להגדיל את הראש ולסובב אותו, וזו הדרך הכי נוחה לעשות את זה. לפי התמונה הסתכלתי איפה יש לה מקומות אדומים בגוף ואיפה יש מקומות שבהם יש אור, וצבעתי לפי זה. בשביל הצללות אני פותחת שכבה חדשה ושמה אותה על מולטיפליי, ואז אני בוחרת צבע סגלגל ומתחילה לצבוע את המקומות שבהם אני רוצה שיהיה הצללות. בגלל שאני אוהבת צבעים חזקים, אז אני פותחת שכבה חדשה ושמה אותה על אוברליי ומתחילה לצבוע את החלקים שבהם אני רוצה שהצבע יהיה יותר חזק. בתהליך הזה אני משתמשת במברשת שנקראת סופט בראש, שאפשר למצוא אותה בקבוצה של האר בראשינג.
אחרי שסיימתי עם הצבת צבע, אני חוזרת לשכבה של השרטוט, הופכת אותה למולטיפליי וצובעת אותה באדום. בגלל שלי יותר נוח לעבוד על שכבה אחת, אז אחרי כל השלבים האלה, אני משלבת את הרקע, את הצבת צבע ואת השרטוט לתוך שכבה אחת. עכשיו אני מתחילה לערבב את הצבעים עם הסמאץ' טול, שזה בעצם האייקון שנמצא בין המחק למברשת. המברשת שאני משתמשת בה לסמאץ' טול נקראת סוף פסטל, וגם אותה אפשר למצוא בקבוצה של הסקצ'ינג. אחרי שסיימתי לערבב את הצבעים, אני נכנסת לפרטים היותר קטנים של הציור, ואני אוהבת לעשות משחק בין קווים חדים לקווים רכים יותר, ובשביל זה אני גם משתמשת בסמאץ' טול. בעיניים אני אוהבת שיש השתקפות של אור כמעט שקופה, אז אני פותחת שכבה חדשה, לוקחת את הלאסו טול ועושה מין צורה קטנה, צובעת אותה בלבן
ואז מטשטשת אותה עם הסמאץ' טול. אחר כך אני מוסיפה נקודת אור קטנה בצבע לבן. פתחתי עוד שכבה של מולטיפליי בשביל להוסיף קצת נקודות חן. ואז הוספתי את המספר 1500 על הלחי שלה לכבוד ה-1500 עוקבים. אז זו היצירה הסופית, ואני מאוד מקווה שאהבתם לראות את התהליך. תודה רבה לכל העוקבים שלי. אם תרצו לראות עוד סרטונים או שאני אשתף אתכם בעוד תהליכים, אתם יכולים לעשות לייק ולכתוב לי בתגובות. אז תודה רבה. ביי.